היפנים קוראים אתה להירושימה עיר השלום. ירושלים נקראת עוד מימי קדם עיר שלם. עיר שלום. לפני כ-3,000 שנה חי בירושלים הנביא ישעיהו, איש שחזה כי יבוא היום בו החרבות יקוטטו לעתים, ולא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה. טריפטיק, 3 בדים, כיוון שבד אחד אינו מספיק. האם אפשרי לבטא על בד אחד את עוצמתה של פצצה המשמידה בשנייה אחת מאות אלפים של בני אדם? לא, אני אינני יכול. אך אם אני מדגיש את הלפני, את התוך כדי ואת האחרי, אני מצליח להחדיר לטריפטיק את גורם הזמן ולבטא את הדרמה הבלתי אנושית.
אני מאוד פוחד מפני הבת הלבן. כבר למעלה מ-70 שנה אני מצייר, ותמיד פחד אוחז בי בעומדי בפני הבת הלבן. אך יש להתחיל. להתחיל? במה? כיצד? אתמול עבדתי עד מאוחר בלילה, ולא הייתי מרוצה. חלונות, בניינים, זה איננו מראה דמיוני, זה מראה מציאותי מדי. זה לא טוב, זה לא אני. הטמפרה זו טכניקה ישנה. בסיס זה, כשהוא מעורבב באבקה לבנה, יוצר צבע זוהר, צבע המאיר את השכבות הבאות כשהוא משמש כשכבה הראשונה.
So, סצנת לילה, עם הטמפרה הלבנה, אני מוציא את האורות מהרקע החשוך. מפעם לפעם אני מתחיל לפי הטבע. הטבע מקרין, ואני כצייר חייב להעביר קרינה זו לבת על ידי הכלים שלי, על ידי אמצעי ביטוי של צייר. תוך כדי עבודה הופך הטבע למראה, לחזון. חזון כמו עולם אחר, עולם חבוי, עולם מופשט, כמו במוזיקה. חזון זו מילה חשודה רבת פנים. אני משתמש בה בלית ברירה. כי איני מוצא מילה אחרת. הצייר חייב להעביר את המציאות הרגילה לבלתי מוכר, לבלתי צפוי, כיוון שבעקבות המגע היומיומי עם אנשים ודברים, אנו מאבדים את הרושם הראשוני, מאבדים את עוצמת ההפתעה שבמבט הראשון. בא אמן ומשליט.